כמאתיים ישראלים החיים בטורונטו, קנדה, הגיעו לכיכר העיר נתן פיליפס ביום ראשון בשעות הצהרים כדי להביע את המחאה שלהם בעד הדמוקרטיה בישראל ולאור האירועים המתרחשים בקצב מסחרר, יש לומר, בארץ. חלק מהם הגיעו עם המשפחות שלהם, עם ילדים, עם שלטים. ראינו גם מיצג של סיפורה של שפחה, ועל הדרך ניסינו גם לראיין חלק מהם כדי להבין את הסיבה שבעבורה הם הגיעו ומה מטרות המחאה כאן בטורונטו. מה שהולך פה היום זה בעצם מחאה א-פוליטית. היא לא ימין, היא לא שמאל, היא לא מרכז. היא מחאה שבאה להפסיק ולעצור את החקיקה בישראל. זה חלק ממחאה כלל עולמית, מעל 50 מדינות בעולם, מוחים כל סוף שבוע, כי חשוב להם מה שקורה בארץ. נכון שזה קצת מוזר, אבל חשוב מה שקורה בארץ. למה זה מוזר? כי אנחנו לא בארץ. אז זהו, זאת הבעיה הכי גדולה בעצם עם המחאות האלה, ואני כבר יצא לי לסקר כמה. אני גם ראיתי בקבוצה שהמון ישראלים שנמצאים כאן כתבו, אין לזה אפקט, מה אנחנו עושים? איך בעצם אתה מתייחס תראה, זה עניין מאוד אישי ואינדיבידואלי. יש אנשים שהתנתקו לגמרי וזה פחות מעניין אותם, והם מרגישים שאין להם את הזכות או אין להם את הצורך, ויש אנשים שעדיין קשורים מאוד לארץ. אני חושב, אגב, שדעה שלי, שישראלי או ישראלי או ישראלי, ולא יעזור תמיד תישאר ישראלי. ויש אנשים שעדיין מאוד קשורים ועדיין מאוד מושקעים בארץ, רגשית וגם לא רגשית, וקשה להם ממה שקורה בארץ. כמה זמן אתה בקנדה? 20 שנה. 20 שנה? ועדיין כל כך אכפת לך שאתה מגיע ביום ראשון לכיכר העיר, למחות בעד / נגד, כל אחד מפרש את זה אחרת כמובן. בחיים האלה צריך להופיע. אני לא יודע אם שמעת את הנאום שלי. כשאכפת לך, צריך להופיע. כי אם לא תופיע, לא תשפיע. ובאמת החיים יקרו לך, במקום שאתה תהיה על ההגה של החיים שלך. ואתה רואה, אנשים אכפת להם, ואנשים מגיעים. תגיד לי, אתה קראת את החדשות בשעה האחרונה? קראתי שפיטרו את גלנט. וקראת שניסו לפרוץ לבית של נתניהו ברחוב עזה? לא, אז אני מגנה כל צורה של אלימות. אני חושב שזה מזעזע. אני חושב שבאופן כללי זה לא עניין אישי. אני חושב שיש פה בעיה בשינוי כללי המשחק ובשינוי הפלטפורמה הדמוקרטית, וזאת הבעיה. זכית בבחירות, סבבה, תנהל את המדינה, איך אתה מבין, בריאותית, כלכלית, ביטחונית. קיבלת את המנדט, לך על זה, אבל אל תשנה עכשיו את הפלטפורמה, את התשתית. זה לא הגון, זה לא הוגן. ססי, ספר, למה אתה פה היום? בכיכר העיר בטורונטו, יום ראשון, צהריים. אני רכבתי מטורנהיל וודס עם אופניים, 35 קילומטר, לחזק ולתמוך בדמוקרטיה הישראלית. חשוב לי לציין שאנחנו, לפחות אני באופן אישי, אבל אני בטוח שגם הרוב המוחלט כאן, מפגינים למען מדינת ישראל, למען הדמוקרטיה של מדינת ישראל, ולא נגד מדינת ישראל. אנחנו אוהבים את מדינת ישראל מכל הלב שלנו, ומחכים ליום שיהיה שלום. אנחנו רוצים שיהיה דמוקרטיה כמו שצריך במדינה, ושלא יערערו לנו את האיזונים הדקים שגם ככה היו. My name is Mark Adler, and I'm here trying to show support for our brothers and sisters in Israel who are protesting and demonstrating on behalf of democracy and the values that we hold dear. What do you take off the situation right now in Israel? How do you perceive it? It's terrible. It's a tragedy. I don't understand how one person can really bring the whole country into this abyss. And it's really one person who's looking to save himself from jail, and he drags everybody down with him. And specifically regarding the judicial reforms, would you agree with that, or do you think it's not the time to do it? So I'm not a legal expert. I can only assume that if there had been proper dialogue, discussion, and collaboration, perhaps there's a need to look at what's going on exactly like how it's set up today. But in the way in which it's being done and ran through, it's a travesty. What do you take off your position as a Canadian Jew, I understand, and your position towards the democracy in Israel? Do you think it's appropriate for you to say, to say your voice
in that argument? Do you think it's legitimate? Absolutely. I think because there's a big argument about it, as you probably know. Of course, but I don't accept the argument. Okay. No, I think our Israeli brothers and sisters are looking for us to help support them and show our concern. I do have to say, in all disclosure, that I have an Israeli passport. I lived there for 10 years, and so it's very dear and close to heart. Did you ever donate money, for example, to Israel? Absolutely. Sure. Are you still doing it? I channel it to ways that I think will help support the country better. So one of my pet projects is Heart to Heart, which is a movement to bring a shared society to Israel. It brings Palestinian Israelis and Jewish Israelis to Toronto, to Canada for 10 days of summer camp, and establishes bonds and friendship between them, and then they go back to Israel and further that and spread the word and the connections out as well. So that's one area that I like to donate money. Did you consider changing your support because of the recent events? So I've been writing some letters to the UJA Federation in Toronto because I haven't appreciated the response that they have given so far. So yeah, there are some implications to that. So you are considering changing your support right now? That's what you're saying? Channeling my support in ways that I feel are more fulfilling for me. Right. And last question, you said everything because of one man. I understand you talk about the Prime Minister Netanyahu. I don't know if you're aware, but about an hour ago, yes, I am. Hundreds of demonstrators got into his house. Oh, into his house. And they almost harmed him. What do you think about that? No, so I mean, actually had that discussion with my wife this afternoon. At what point, does civil discourse, not do what it's supposed to do? I can't really opine on that. I don't know, but I think no, we should not get violent in any way, on any side. But hopefully, clear heads will prevail. All right. Thank you. Your name again? Mark Adler. Israeli citizen, Canadian citizen. Yes. Born in Canada. Born in England. Born in England. Oh, nice. I'm still wandering. Nice meeting you. Thank you so much. Thank you. למה באתם לפה היום? למה באנו? כי אנחנו אזרחיות מודאגות, שמאוד מודאגות ממה שקורה בעיקר בנושא מינוי השופטים. לא יהיה שום דבר שיעצור את הממשלה המטורפת הזאת שתחוקק כל חוק שהיא רוצה. תגידי, ולמה לערב ילדים? למה לערב ילדים? שאלה לגיטימית, נכון? אני אגיד לך בדיוק למה. אני חושבת שחינוך לדמוקרטיה זה צריך לבוא בגיל מאוד מאוד צעיר, ואני חושבת שזאת אחת המכשלות בארץ, מה שהוביל למצב הזה. אנשים שישנו במשך שנים, טמנו את הראש בחול כמו בלת יענה, ולא יודעים, ויש גם היום דיבורים שתומכים ב-so called רפורמה, בהפיכה המשטרית, שאין להם מושג דבר וחצי דבר, מה זה חוקה, מה זה בית משפט עצמאי. אבל למה לערב ילדים? אם מגיל צעיר הם לא ידעו את זה, אז דברים כאלה ימשיכו לקרות. אבל את חושבת שלילדים יש מספיק כלים ידע בשביל להבין בכלל מי נגד מי? פה בקנדה אגב, הם לומדים על דמוקרטיה בבית ספר. נכון. וכן, וזה מה שההורים, זה התפקיד של ההורים.